טוב, אני כמובן גם את זה קראתי באיזשהו אופן פוליטי על, על התשוקה שחייבת להיות במאבק הפוליטי. אבל מה ששאלתי את עצמי בעיקר זה, אז היום אתה יושב בברלין ואתה כותב בעברית, ויכולה להיות תשוקה בדבר כזה ולשבת במקום שבו לא מדברים את השפה שבה אתה כותב, ובכל אופן לכתוב בשפה הזו, איך אתה עושה את הקפיצה הזו, את המחשבה הזו לתוך העברית, מתוך היום-יום, או איפה אתה בכלל רואה את, את הבעייתיות של בלשבת כאן ולכתוב בעברית? שאלה, תשובה פשוטה, אבל כאילו, אני חושב שכל מי שתשובה היא מתחילה מהסוף, מי שכותב או מי שיוצר כאן בברלין, אז הוא שייך לברלין, והוא שייך גם למקום שהוא יוצר אליו. ולמשל אבי בוחבוט שהוא פה, אז הוא מעצב של מעיין, של כתב עת מעיין, שזה בין הכתבי, זה הכתב עת היחיד שאולי יש בו פרוזה היום בעברית. עד המצב שהגענו בישראל, אבל אז הוא מעצב את, את הכתב עת שלכאורה שנקרא רק בעברית בישראל, אבל זה גם שייך לברלין, כי הוא עושה את זה מכאן. ולגבי תרגום והעברה של החומרים לברלין עצמה, עוד לא הצלחתי, אין לי עדיין הוצאה או אין לי עדיין ידע איך זה יתקבל כאן או במקומות שדוברים בשפות אחרות, אבל בהחלט יש לי את ההנחה הבסיסית שכל מה שיצרתי כאן קשור גם למקום הזה, קשור לברלין, וצריך שמישהו יראה את הסך הכל של הדברים שנוצרים בברלין, וזה חוויות של כולנו. אין פה מישהו שאין פה, כאילו גם אם היינו שמים פה עוד מספר אנשים שיש פה ישראלים, ומספר אנשים שיש פה, לא יודע, כמובן מי הכי קרובים הפלסטינים או טורקים או רחוקים יותר, נגיד כל האיטלקים, היוונים והספרדים שעלו למעלה לברלין, או רחוקים יותר, אפריקאים שמגיעים מהמגרב, או כולנו חיים את החיים האלה של התלישות, העקירה, של הגלות, של ההגירה, והחוויות הן דומות, והן יוצרות גם, מי שרואה את ההשפעה שלהם באמנות, יוצרות תרבות דומה, כשלכאורה אתה בא לישראל עם היצירה שהיא בעברית, או כל אחד בא למדינה שלו עם תרבות אחרת, והיא נקלטת רק בעיניים של עין לתרבות שלנו, ולא מבינים שיש לה, כאילו, אני קורא לזה תרבות עם שתי מאהבות, כאילו גם, היא גם משכת לברלין וגם לכל מקום שהיא נמצאת, של המאגרים שהגיעו לכאן. בשם למעבר, כאילו, שפות אחרות, זה אני לא יודע עוד, כאילו, אני קשה לי להגיד, אבל אני, אבל גם זה, אני חושב שאנחנו בעידן מאוד גלובלי, כלומר, אנשים, הלוקלי קיים, הוא מאוד חשוב לאנשים שנלחמים על החיים שלהם, כאילו, בכל מקום שהם נמצאים בו, אבל על מאבקים שונים, אבל הגלובלי כבר הוא כאן, כלומר, אני יכול לעבוד כאן בברלין, כי אני עובד בישראל, אבל אני עדיין יכול לשבת כאן, וכשראיתי את זה פעם ראשונה בסרט רוד טריפ, שאנשים שעשו לאירופה ועבדו על, העובד, על המעביד שלהם בארצות הברית שהם נמצאים בעבודה, עד שהוא גילה את זה, אז כאילו ראיתי, צחקתי על זה שישבתי בישראל, לא אמרתי שהחלפו 5 שנים, ואני נמצא את עצמי בתפקיד הזה, כאילו 10 שנים, לא יודע כמה שנים חלפו, שאני נמצא את עצמי עובד בישראל וחי כאן. אז אנחנו עידן מאוד גלובלי, אז גם אפשר להבין את זה גם במובן הזה, שהכתיבה היא בתוך המקום הגלובלי, כתיבה ללא מקום למקום. אנחנו נמצאים תמיד בדואלית הזאת, שאנחנו כן כאן, אנחנו גם לא כאן, כאילו, אנחנו בשרתים של גוגל. אז אולי לפני שנה...